גם אגיד מדומנה, שואל שאלה, הרי ידוע מה שהגמרא אומרת, מסכת פסחים, דף ג' אומרת הגמרא, בוא ותראה שהקדוש ברוך הוא העריך בתשע אותיות, בשמונה אותיות העריך יותר, רק לא להוציא את המילה תמה. לכן אומרת הגמרא, לעולם אל יוציא אדם מפיו דבר מגונה מפיו, שהרי איכם הכתוב שמונה אותיות ולא הוציא דבר מגונה מפיו. מה הוא אמר? מן הבהמה אשר איננה טהורה תיקח לך שניים שניים. במקום לקצר ולומר, במקום מן הבהמה אשר איננה טהורה, אתה יכול לומר מן הבהמה הטמאה, פתרת את הבעיה, ויש לך שם שמונה אותיות מיותרות. אומר לנו חז"ל ללמד אותנו, שאתה כותב מן הבהמה אשר איננה טהורה ולא טמאה, רק שלא להוציא מילה טמא מהפה. שואל הספר, שואל המגיד מדובנא בספר שלו, בוא תקרא בבקשה בפרשת השבוע שלנו, כמה פעמים התורה כותבת את המילה טמא על כל, בוא נקרא בבקשה. אומרת התורה, מה שמעלה גרה, תאכלו. אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה ומפריסי הפרסה, את הגמל כי מעלה גרה ופרסה איננו מפריס, תמאו לכם. את השפן כי מעלה גרה ופרסה לא יפריס, תמאו לכם. את הארנבת כי מעלת גרה היא ופרסה לא יפריסה, מאי לכם. והחזיר כי מפריס פרסה ובשוסע שצע פסה וגרה לא יגר, תמאו לכם. מבשרם לא תאכלו בנועתם לא תיגעו, תמאים הם לכם. שואל המגיד מדומנא, לא הבנתי. אמרת שהתורה מעריכה וכותבת מן הבהמה אשר איננה טהורה, אז למה אתה אומר ככה? צריך לומר, ופרסה איננו מפריס, איננה טהור לכם. למה צריך לומר תמאו לכם? אתה רואה שמה? שהתורה בכל מקום כותבת תמאו לכם. ואחרי זה בהתחלה כותבת התורה, גבי הסנפיר והקסקסת אומרת התורה, מזה אתה יכול לאכול, ומה שאסור לך לאכול, שקצם לכם. ושקץ יהיו לכם, מבשרם לא תאכלו, ותמלתם תשקצו. לא רק תמה, גם שקץ בנוסף לכל. שואל המגיד מדומנא, זה סותר את כל מה שלמדנו בפרשת נוח. בפרשת נוח אומרת התורה, מן הבהמה אשר איננה טהורה, כדי לא להוציא את המילה תמה. ופה כל פסוק הופיע לך תמה, או שקץ. הוא אומר, אני לא מבין איפה מה שהתורה כותבת, שעולם יועדיר אדם, ייזהר לא להוציא מפיו דבר מגונה. וכדרכו בקודש המגיד מדומנא עונה במשל, משל יפה מאוד. אומר המגיד מדומנא, בוא ותראה. מעשה במשרתת אחת שעבדה בבית, משרתת, כנראה משרתת יהודיה, כנראה או שאיננה יהודיה, אבל הייתה מה שנקרא כבר קלטה את הסביבה, הייתה משרתת, ואתם יודעים שלפעמים המשרתות יודעות הכל מה שנעשה מסביב, כי הן שומעות מה שנעשה וכו' וכו'. היה לי פעם כזה שנתתי שיעור באיזה בית אבות אחד וגמרתי את השיעור, אז ניגש אליי עובד זר ואמר לי, מה שאמרת עכשיו זה רק לפי האשכנזים, ספרדים לא נוהגים ככה. השתקלתי עליו, אמרתי, מה, אתה הרב של הבית אבות? אז הוא אומר לי, לא, לא. אומר, אני נמצא עם הרב הזה, הוא היה רב בבת ים, הוא היה רב בבת ים וקיבל שיתוק בחצי גוף, אז הוא לא יכול לדבר, אז בהתחלה הוא היה בבית, אחרי זה לקחו אותו שם לבית אבות, לקחו אותו לבית אבות, אז אני זוכר ששאלו אותו שאלות, הוא שאל, אתה ספרדי או אשכנזי? אמרת אשכנזי, אמר מותר, אם אתה אומר ספרדי, אמר ככה, אז הוא ידע, מביא אני יודע, מה הוא אמר? ההלכה שאמרת, אז אמרת רק לפי אשכנזים, אמרת לא נכון, מחר בעזרת השם, אני אגיד את ההלכה גם לפי הספרדים. מה שנוגע אלינו, כולנו יודעים שהרבה מהמנהגים שלנו, שאנחנו נוהגים היום, יש לנו את זה מהמן. מה פתאום מהמן? תסתכלו בתרגום שני, מביא שם מהמן כל מיני דברים. זה שמקשטים את בתי הכנסת בחג השבועות, בפרחים ושושנים, מה זה? כל זה לקוח מהמן, אמר, שהוא הפיל את הפור הגורל, אמר, החודש הזה לא ילך. למה? חודש סיוון, קיבלנו את התורה, ובחודש הזה מקשטים את הבית בפרחים ושושנים ותפוחים, הוא מביא שם רשימה שלמה. הרבה מנהגים אנחנו שומעים ממנו, שם רשימה שלמה של דברים שלא בידינו. אומר המגיד מדומנא, הייתה משרתת אחת, לא יודע אם היא גויה או לא גויה, ניקח את זה שזה גויה, יותר קל אם זה גויה. אבל הגויה הייתה דוברת השפה, ומבינה, ומבינה גם בפוליטיקה המקומית בשכונה. היא יודעת אם זה, מה זה, במקולת, היא כבר יודעת מה קונים, איך מדברים אחד על השני, קלטה את התוצח שיש בשכונה. טוב, יום אחד דופקת אישה זרה על מפתן הדלת, דופקת בדלת, ושואלת המשרתת פותחת, אומרת, סליחה, את מכירה את גברת זאת וזאת? עוד לפני שום, אומרת, גברת זאת וזאת? אומר, כן. זאת היא המלוכלכת והמתונפת והמסוכסכת והמסכסכת והקטרנית והמדברת והתמחה עליה את כל ה-49 כללות שבפרשת בחוקותיי.
גמרה את כל הצרורי, אמר לה, בסוף הרחוב, בבית האחרון, שם גרה הסכסכנית הזאת, מדברת לשון הרע הזאת, בקיצור, הלכה הביתה. איך שהיא סגרה את הדלת, באה אליה בעלת הבית, ואמר לה, משרתת יקרה, היא שאלה אותך בסך הכל שאלה אחת, איפה גרה פלונית? בשביל מה היא צריכה להקדים הקדמה של 50 מילים? סוף הרחוב, הבית האחרון, תסגרי, מה הנאום הזה? המלוכלכת והמסוכסכת והמנובלת, בשביל מה אתה צריך להביא את כל הכללות האמורות? בשביל מה זה? מה המטרה בדבר הזה? ככה שאלה אותה בעלת הבית. אמרה לה אותה משרתת, גברתי הצודקת, אני מתנצלת, אני אשתדל יותר לא להשתמש בזה. אם ישאלו, אני רק אגיד, אם אני אדע, אני אגיד איפה היא גרה, לא אוסיף אף מילה. טוב, אומר על מג מדנובנה, חלפו בשר הכל שבועיים ימים, נכנסה דווקא בדלת השטחנית, העירונית, דוותה על מפתן ביתה של אותו בית שבה היה אירוע עם אותה אישה. היא נכנסה, נכנסת לסלון, רוצה לדבר עם בעלת הבית. בעלת הבית יורדת מהקומה השנייה, מתיישבת ליד השטחנית, אומרת, שמעתי שיש לך בן, ברוך השם, בן מכונן, תלמיד חכם וירא שמיים, ברוך השם, וכלי למעלות. כן, מה שאת אומרת, עד כאן הכל נכון. וסייעתא דשמיא, והדיו לגדולות, גם נכון. ויכול להיות שיהיה גם דיין ופוסק, גם זה נכון. בקיצור, קיבלה את כל השבחים, מה אכפת לקומפלימנטים לקבל, זה תמיד טוב. גמרה את הכל, ואחרי שהיא גמרה את הכל, היא אומרת, ויש לי הצעה להציע לך. הוא אומר, נו מה? את יודעת, בסוף הרחוב פה, גרה איזו אישה אחת, הבית האחרון ביישוב, יש לה בת כלילת המעלות. ואז פתחה הגברת הזאת את הפה שלה, ואמרה, מי זאת? המסוכסכת הזאת, המנובלת הזאת, וחזרה על כל הכללות שאמרה אותה משרתת. חזרה ואמרה, ואמרה, בשום פנים ואופן, עם האישה הזאת, הרעה הזאת, והמושחתת הזאת, וחדלת אישים הזאת, אני לא מוכנה שאפילו תתקרב פה למפתן הדלת. חס מלהזכיר, בבקשה, תסתובבי ותלכי מפה. ככה היא נבלה, יצאה החוצה. אחרי כמה דקות יורדת המשרתת מלמעלה. הוא אומר, סליחה, גברתי, עשית לא רע את החיקוי. עשית את זה לא רע. מה שאני אמרתי, עשית פליי. וחזרת זה, אז שאני אמרתי, אמרתי לא אומרים ככה, אומרים בסוף הרחוב, מה את חזרת זה ואמרת כל כך הרבה? אמרה לה בעלת הבית, גברת, אני רוצה שתדעי דבר אחד. אותך שאלו איפה היא גרה, היא גרה בסוף הרחוב, בזה נגמר הסיפור. היא רוצה לחתן אותי איתה, כדי שהשידוך הזה לא יחזור בשום פנים ואופן, שמתי את זה במלוא התוקף על השולחן. זאת שחצחנית, דברת לשון הרע, נקמנית, נטרנית, הכל, לא רוצה עסקים איתה. פעם אחת וגמרנו. הבנת? לכן השינוי. אומר המגיד מדובנה, זה בדיוק מה שקרה כאן. אצל נוח זה לא נפקמין אלינו מה טהור, מה לא טהור. עדיין לא אוכלו, לא עשו לנו לאכול, עדיין לא בוטר בשר לאכילה. שום דבר אין לנו עם הבהמות והחיות, רק מכניסים אותם לתיבת נוח. מכניסים אותם לתיבת נוח, אמר הקדוש ברוך הוא, מן הבהמה אשר איננה תאורה, אין לך כרגע נפקמינה, אתה בן קולו הולך לאכול אותה. ומה זה נפקמינה? לכולם צריך לתת אוכל. בבקשה, מן הבהמה אשר איננה תאורה. אבל כאשר באים להגיד לנו שאסור לאכול חזיר, ואסור לאכול ארנבת, ואסור לאכול שפן, כאן באה התורה ואומרת, תמאו לכם, שקצו לכם, אני לא רוצה שבכלל תתקרבו לדבר הזה. כאן לא כותבים מן הבהמה אשר איננה תאורה. מה כותבים כאן? כאן התורה כותבת, מאה שקצים ושקצם לכם. למה? כי כאן כאשר מדובר לא לאכול, אם אתה מדבר איתי לא לאכול, ודאי שאדם צריך להוציא את כל התוקף החוצה. אלה דברי המגיד מדובנה.